עץ ארגוני הוא עץ הפוך, ועוד מעט תבינו למה הכוונה. הרבה פעמים מדברים על זה שעץ צומח, ומן הסתם מי שבצמרת העץ הוא זה שלמעלה, ואני אומר לכם שההפוך הוא הנכון. למעשה, בעלי העסק, המייסדים, המקור והאנשים החשובים ביותר הם השורשים, הם לא הצמרת. מה שאנחנו רואים למעלה זה הילדים שלנו. בדיוק כמו בזוגיות, שזוגיות טובה זה השורשים, ולמעלה הפירות זה הילדים, זה הפירות של הזוגיות. אותו דבר בעסקים. כשאתם מסתכלים בעסק, מה שאתם צריכים להבין, זה כשאנחנו בונים עסק, אנחנו צריכים לדאוג שתהיה סביבה טובה, תרבות טובה. ולמעשה הדבר הגרוע ביותר הוא שורש רקוב, לא פרי רקוב. תמיד אומרים, אם יש תפוח רקוב בסלסלה, זה גורם לכל הפירות להירקב. אז אני יכול להגיד לכם מה הרבה יותר גרוע מתפוח רקוב. הרבה יותר גרוע, שורש רקוב. למעשה, לפני אי אילו זמנים, היה לי איזשהו שורש רקוב בעסק, שהשורש הזה היה כל כך רקוב, שהוא הצמיח אחר כך פירות רקובים, והפירות הרקובים האלה גרמו לפירות ברים גם להיות פירות רקובים, מה שגרם לי להחליף לא מעט אנשים אצלי בארגון. מהרגע ששחררתי את אותו שורש רקוב אצלי בארגון, פתאום נהייתה פריחה מטורפת בעסק, או פריחה מטורפת על העץ, התחילו להיות פירות נפלאים, העומס מעלה ירד, פתאום כל החדשות הרעות, כל הדברים הלא טובים, כל העננה הזאת שמלמעלה, פתאום כאילו ונעלמה, הכל נהיה בסדר, כי בסך הכל היה בן אדם אחד שכל הזמן טפטף לי לקוס תה, משהו מאוד מאוד מריר ולא טעים. תשחררו את השורשים הרקובים, זה לא משנה כמה אותו מנהל הוא ותיק, לא משנה כמה מנהל הוא בכיר, לא משנה כמה עובדים הוא מחזיק תחתיו, לא משנה כמה נראה לכם שהוא בא להשפעה, תשחררו את השורשים הרקובים ואז יצמחו לכם פירות טובים. רוב בעלי העסקים מפחדים לשחרר מישהו שהוא הרבה זמן בארגון והוא מכיר אותו והוא יודע את העבודה והלקוחות מכירים אותו, ומה יקרה אם הוא יעזוב? ואני יכול להגיד לכם שאם הוא עושה לכם לא טוב, כנראה הוא עושה גם ללקוחות שלכם לא טוב, ואם לכם לא נעים איתו ולא טוב איתו, כנראה שהוא גורם לאחרים לחשוב עליכם בדיוק אותו דבר ולפתח את אותה התנהגות כלפיכם. לכן הדבר הראשון שמקצצים הוא לא פרי רקוב, אלא הוא שורש רקוב, מה שיגרום לכם להצמיח את העסק שלכם או את העץ שלכם בצורה בלתי רגילה. תודה לאל, מאז שעשיתי את זה העסק שלי נמצא בצמיחה מטורפת שלא ידעתי כמותה. פתאום רק דברים טובים קורים לנו, הכל טוב, הכל מסתדר, גם הגיוס נעשה יותר קל, מגייסים בלי בעיה כוח אדם, מגייסים בלי בעיה לקוחות, וכולם מרוצים. כשיש שורש רקוב הוא ממש למעלה, אתה לא רואה אותו, כי זה כאילו מישהו לידך, מישהו הכי טוב לך, מישהו שתמיד דואג לך, אבל ביום שאתה תשחרר אותו, רק אז אתה תדע כמה זה עובד. אז אם יש לכם מישהו בהנהלה שלכם שלא מרגיש לכם כל כך טוב, שחררו אותו, ויפה שעה אחת קודם. אל תפחדו, אני פה, תסמכו עליי מה שאני אומר לכם, מדע מדויק. אם אתם חושבים שמישהו סוחב כזה בן אדם בארגון שלו, תייגו אותו פה בסרטון או שתפו אותו בהודעה הזאת. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.